היום, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אנו מתייחדים עם זכרם של יקירנו, אשר חירפו נפשם למות מות גיבורים, בהיחלצם לעזרת העם והמולדת. לשמיעת הצפירה ולהורדת הדגל לחצי התורן, הקהל מתבקש לעמוד. לאמירת תזכור, אל מלא רחמים, הקראת שמות בוגרי בית הספר, אשר נפלו במערכות ישראל ואמירת קדיש, הקהל ימשיך לעמוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ אליה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. אל מלא רחמים שוכן במרומים. המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים, טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע המזהירים לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרת ובצבא ההגנה לישראל, ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. השם הוא נחלתם, בגן עדן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. נזכור היום את בוגרי ובוגרות בית הספר, אשר נפלו ואינם עמנו היום. אביאל רות, בת 20, בנופלה. אופגן אברהם, בן 21, בנופלו. אכטלינגר משה,
בן 20 בנופלו. בוגדרי בנימין, בן 24, בנופלו. בן אריה עודד, בן 21 בנופלו. בן ישי אשר, בן 22, בנופלו. בנאי לירן, בן 20 בנופלו. ברוך דיץ' דוד, בן 37, בנופלו. בן ציון ברכה, בן 22 בנופלו. ברנר שמחה, בן 19, בנופלו. ברסלב אלון, בן 19 בנופלו. גז עדן, בת 31, בנופלה. דיצ'י אברהם, בן 22 בנופלו. דסילביה דינה, בת 20, בנופלה. וקנין חרמון, בן 20 בנופלו. ויצמן שמואל, בן 24, בנופלו. וקנין אילן, בן 24 בנופלו. חג'מה משה עוזי, בן 22, בנופלו. טובול שמעון, בן 25 בנופלו. כהן יואל, בן 22, בנופלו. כהן יוסף, בן 19 בנופלו. לוי יצחק, בן 19, בנופלו. לוי רחלי, בת 19 בנופלה. לחזיאל בנימין, בן 20, בנופלו. מזרחי אליהו, בן 19 בנופלו. משה רועי, בן 36, בנופלו. מכלוף כפיר אפרים, בן 36 בנופלו. משה בנו, בן 49, בנופלו. סוויסה יאיש, בן 19 בנופלו. סעדה גיל, בן 21, בנופלו. עבדי חיים ויקטור, בן 20 בנופלו. עזיזוב ליאור, בן 20, בנופלו. עמיחי שאול חי, בן 19 בנופלו. עמרם דוד, בן 20, בנופלו. פולנסקי כוכבה, בת 19 בנופלה. פרג'י אורי, בן 20, בנופלו. צ'יבוטרו צורן צבי, בן 23 בנופלו. קארו יצחק, בן 20, בנופלו. קדש יוסף, בן 35 בנופלו. קטני דוד, בן 19, בנופלו. קסבצ'וק דניאל, בן 21 בנופלו. קריכלי אתי, בת 21, בנופלו. קרפנקו אנסטסיה, בת 19 בנופלה. רובין אמיר עמרם, בן 19, בנופלו. רויטמן סוזנה, בת 19 בנופלה. שוורץ שאול, בן 21, בנופלו. שושן דרור, בן 30 בנופלו. יהי זכרם ברוך. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרא משיחי, בחי יחון ובמכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעולם ולמעלה מאה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ביחתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה, חיים ושבע, וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה, וסליחה וכפרה ורווח והצלה, לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. משואה זו שאנו מדליקים קודש היא לזכרם של 47 בוגרי בית הספר שנפלו במערכות ישראל.
יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, לשיבולים הכפופות ברוח. תני לו לחלוץ את נעליו, לרוץ להשתובב עם הרוח. תני לו לשרוק ולזמר, לדלג על אבני דרך. תני לו לחיות כפי שחי, אל תתעצבי את, כי הוא הלך כציפור לדרור. שובי לי מאחור, כי את יודעת, אהובך לא יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת לחופשי, אף כי יודעת את שלא יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, לשיבולים הכפופות ברוח. תני לו לחלוץ את נעליו, לרוץ להשתובב עם הרוח. תני לו לשרוק ולזמר, לדלג על אבני דרך. תני לו לחיות כפי שחי, אל תתעצבי את, כי הוא הלך כציפור לדרור. שובי לי מאחור, כי את יודעת, אהובך לא יחזור אלייך. אל תתעצבי את, כי הוא הלך כציפור לדרור. שובי לי מאחור, כי את יודעת, אהובך לא יחזור. שלחי אותו, תני לו ללכת לחופשי, אף כי יודעת את שלא יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, לשיבולים הכפופות ברוח. למלאכים של היום אין טבעת לבנה מעל הראש. יש להם קסדה. הם לא לבנים, צחורים כשלג. הם לבושים חקי. לא תראו כנפיים בוקות מגבם. המקום שם תפוס על ידי אפוד. אין להם נבל בידיים, ואם הם מנגנים זה בכלים שונים לגמרי. למלאך של פעם הייתה שליחות אחת. היום מלאך שמסיים משימה אחת מיד מוקפץ למשימה הבאה. המלאכים ההם מחולקים הם כיתות. גם מלאכינו מחולקים לכיתות ומחלקות, פלוגות וגדודים. פעם לילדים קראו בשמם של מלאכים, רפאל, גבריאל. היום למלאכים קוראים בשמות של ילדים, עידן, גילי. המלאכים של פעם היו יורדים מהשמיים לארץ. המלאכים שלנו גדלים בארץ ועולים בסערה השמיימה. אני מתכבד להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת דבורה בוסקילה, לשאת דברים. אתה הבטחת לחזור, ואני הייתי בטוחה שתקיים את ההבטחה, כמו כל ההבטחות שלך. אני זוכרת את כולן. אני זוכרת שהבטחת לא לפקוד בכניסה לגן, שלא יהיה לך קשה, אמא, אמרת לי, ונכנסת כמו גיבור. אני זוכרת שהבטחת להתמיד בחוג שחייה. תחשבי שאני דג במים, אמרת לי, ואני צחקתי. הבטחת להצטיין בלימודים ואחר כך בבגרויות, כדי שאעמוד גאה בין קהל ההורים, ואני עמדתי גאה. קיימת הכל, בן אהוב שלי. אתה יודע, הבטחת גם לשמור על עצמך. אתה הבטחת ולא קיימת. ואני עכשיו לא קיימת. מפקחת בית הספר הגברת גילה שמעוני, מפקחת על היועצות הילה, מנהלת אזור רשת אורט מרי שפונט,
תלמידים, מורים, עובדים ואורחים יקרים. היום, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה. אנו מרכינים ראש אל האדמה הטומנת בחובה את טובי בנינו ובנותינו אשר חירפו נפשם עבור העם והמדינה. ימי מלחמה אלה הממאנים להסתיים ממשיכים לגבות את קורבנותיה העולים עד כיסא הכבוד שלא במועדם, ומספרם של חללי ישראל הקדושים מסרב לעמוד דום. ומספר זה הגדל תחת כנפי הבשורה המרה מספר על זעקת כלה אלמנה בשנת חופתה אשר חתנה לא יחזור עוד, על ילד קט הנבלע בהמולה ושואל את אביו היקה ומי ינחמנו ביתמותו, ואחות תאומה שעבור אחותה תיתן את כל כולה, ואב הזועק בני בני שוב אליי, בני ואובדנו ישיבנו ריקם. והמספר אינו יודע די. די! אויבינו הקמים עלינו לרעתנו בחזיתות השונות והמשונות לא מרפים לרגע ממשימת זדונם לכלותנו מאדמתנו ולגדוע את זכות קיומנו בארץ הזאת. גבורתם האדירה של בני האור הנלחמים בעוז בכוחות האופל המקדשים את המוות גובה את מחירה הכבד מנשוא, והלב הקרוע נשמט למרגלות בשורת איוב המתדפקות ללא ערב על דלתות ישראל. אך לא ינום ולא יישן שומר ישראל. יודעים גם יודעים אויבינו המרים החל מראשית מאבקנו על תקומת עמנו בארץ הזאת, ובטח במלחמה בה אנו נמצאים, כי אנו יכולים להם. הצבא הטוב בתבל הנלחם במקביל במספר בלתי נתפס של חזיתות, בקרובים וברחוקים, באוויר, בים, ביבשה ומעבר לכל אלה, בנסתר ובנגלה, בשדה הקרב ובתחבולות אין קץ, המפליאות ביכולתם קבל עם ועולם, ומותירות את כולם מוכי תדמה. בינות כל אלה שזורים ערכי הצבא והעם התמוהים עמוק עמוק בנפש, וחרוטים ביד האלוהים בלבבות. אחוות הלוחמים והלוחמות ברגעי סיום המסע ובשאטל המוצב, בשדה הקרב הרועם ובין העשן המתפוגג, בזעקות כאב וצעקות של שמחה, ברגעים קשים אל מול חמה קופחת ובהרהורי לילה סהרורי. אחוות לוחמים ולוחמות, זאתי החוקה הבלתי כתובה של משפחה גדולה, זו אשר לדאבון ליבנו השכול לא זר לה כלל. מתוך שכול זה הפוער תהום של כאב צומחת תקומתנו האישית והלאומית ונתפסת בתקוותנו הנצחית להבטיח את מימוש זכותנו הטבעית להתקיים באון ובגאון במדינתנו. אני יודע שהבטחתי אמא, אני יודע, אבל אתה היית צריכה לראות אותם, לראות אותנו, את אחוות הלוחמים הזאת. אנחנו הסתערנו כמו אריה עצום, לא אריות אמא, אריה אחד כגוף אחד. ואני אמא, אני הייתי הנשמה של הגוף הזה. אמא שלי, נשמה שלי, תהי גאה בי, כמו בכניסה לגן ובחוג לשחייה ובטקס הסיום. תהי גאה בי אמא, זו ארץ ישראל שלמענה אני עושה את זה, כי אם למות, אז ככה. תצעדי בגאווה אמא שלי. אני מצטער שלא קיימתי. ואנו, החיים בעת מלחמה וזיכרון, נזכור את צוואתם להישאר מאוחדים וחזקים. תהא נשמתם של גיבורות וגיבורי ישראל צרורה בצרור החיים לעד ולעולמי עולמים.
לך. ניסיתי לנצח את הרעים, לחזור הביתה אלייך. אם את יודעת, ילד לנצח הם אומרים, לא חזרתי אלייך. אני כותב עכשיו, חורט בדם מילים, משאיר זיכרון, זה שיר אחרון. אל תדאגי אמא שלי, ותזכרי לשמוח הרבה, תבטיחי לי שתבחרי בחיים, גם כשיהיה לך קשה, ותשכחי קצת געגועים, אני יודע שהם לא חולפים, עוד יהיה לך טוב, את תראי אמא שלי. אמא, את זוכרת את היום שהפתעתי אותך במדים, בכית וביקשת שאשאר. אמא, אני יודע, הבטחתי שאחזור אז תסלחי, לא נתראה יותר לעולמים. אני כותב עכשיו, חורט בדם מילים, משאיר זיכרון, זה שיר אחרון. אל תדאגי אמא שלי, ותזכרי לשמוח הרבה, תבטיחי לי שתבחרי בחיים, גם כשיהיה לך קשה, ותשכחי קצת געגועים, אני יודע שהם לא חולפים, עוד יהיה לך טוב, את תראי אמא שלי. אל תדאגי אמא שלי, ותזכרי לשמוח הרבה, תבטיחי לי שתבחרי בחיים, גם כשיהיה לך קשה, ותשכחי קצת געגועים, אני יודע שהם לא חולפים, עוד יהיה לך טוב, את תראי אמא שלי. שתדעו כמה אני מתגעגע אליכם וכמה אני אוהב אתכם, והאמת ששמחתי לעשות את מה שאני עושה, להציל אנשים ולשמור על המדינה, כי זה משהו שתמיד רציתי, משהו שתמיד היה חלק ממני מאז שהייתי קטן, ועכשיו הייתה לי ההזדמנות לעשות את זה ולתת מעצמי גם למדינה. אז שתדעו שכל זה לא היה לחינם והיה שווה את זה, שכל עם ישראל ימשיך במסורת הזאת ולא אוהב את המדינה, כי אנשים לא נפלו פה סתם, ויש אנשים שצריכים לשמור פה. אני יודע שזה יהיה קשה, אבל אני רוצה שתמשיכו איך שאתם. תמשיכו בחיים, תנו מעצמכם כמה שאתם רק יכולים. תהיו משפחה מאוחדת. הדר האהובה שלי, תמשיכי בשלך. זה יהיה קשה, אבל אני באמת רוצה שתהיי מאושרת, כמו עכשיו. ותמשיכי הלאה. וכל חבריי הקרובים, אני אוהב אתכם מאוד, ומעריך אתכם על כל החיים והחוויות שעברנו ביחד. היה כיף, נהניתי מאוד, והיו לי חיים מאושרים. סבא, אני יודע שתמיד האמנת בי, והיית מאוד גאה בי שאני הייתי לוחם, אז תהיה גאה בי גם עכשיו, כי לא נפלתי לחינם. משפחה יקרה, אם אתם קוראים את זה, סביר להניח שהדברים לא קרו כפי שתוכנן. ונכשלתי. אני לא יודע איך לכתוב את המכתב הזה, ולמה אני עושה את זה, אבל למקרה רציתי שיהיה משהו שתוכלו למצוא, ושאשיר בשבילכם. חייתי חיים נפלאים, ללא חרטות, עם המשפחה ובת הזוג הכי מדהימים שיש. נגיע לעיקר. אני אוהב אתכם המון, ומצטער אם גרמתי לכם לכאב. עשיתי את מה שעשיתי, ואת השירות הזה מתוך אהבה גדולה למדינה המוזרה שלנו. ואם הצלחתי,
וקידשתי חיי אדם בלכתי, אני לא מצטער על כלום. הצלחתי ונכשלתי במשימתי בו זמנית. אמא ואבא, אני מודה לכם על הכל. מה שעשיתם בשבילי ולמעני לאורך כל חיי. שלו ותואר, תמשיכו ותצליחו בחיים שלכם, ואל תשכחו שאני מסתכל עליכם מלמעלה. אני פה למעלה, שומר מסתכל, עליכם, על אמא, בדמעות מתפלל. תמצאו את הדרך, להתגבר, להמשיך. אני נחמתכם, תוכלו עליי להשליך. אני פה למעלה, שומר מסתכל, עליכם, על אמא, בדמעות מתפלל. תבנו לכם בית, כמו שעזבתי. תהיו מאוחדים, כמו שתמיד אהבתי. אני רואה אתכם, מתגעגע ומבקש. תמשיכו לצחוק, גם אני פה צוחק. תתחזקו, אני נושא את עולכם. וגם אם תלחשו, אני שומע את קולכם. וגם אם תלחשו, אני שומע את קולכם. וגם אם תמשיכו, אני לא אצטער. כל החיים לפניכם, אין למה למהר. בסוף כל החושך, אותה עיר הזריחה. תמיד אהיה בלבכם, משפחה אהובה. אני רואה אתכם, מתגעגע ומבקש. תמשיכו לצחוק, גם אני פה צוחק. תתחזקו, אני נושא את עולכם. וגם אם תלחשו, אני שומע את קולכם. וגם אם תלחשו, אני שומע את קולכם, מתגעגע ומבקש. תמשיכו לצחוק, גם אני פה צוחק. תתחזקו, אני נושא את עולכם. וגם אם תלחשו, אני שומע את קולכם. וגם אם תלחשו, השם שומע את קולכם. אני פה למעלה, שומר מסתכל, עליכם, על אמא, בדמעות מתפלל. ארצי מולדתי, הלוואי והיה פה אחרת. בדרכך את אומרת, קשה לי מאוד. הדים האדמה, את טובי הבנים התוספת. חלקם סיימו רק בית ספר, חלקם הלכו רק לרקוד. והחיוך שלך ישוב, ואיתו שלנו גם. איך תמיד את למרות הכל, איך תמיד את לעולם. ואת יפה לי בטירוף, אני אוהבת אותך קטנה. געגוע לתמימות, דמעות נופלות נבנה מכאן הכל ונילחם עבורך בידיים. מלאכים ברוק גוררים את השמש של השמיים. בין החלב והדבש והאש הבטתי בך, כמו שיר של אריק ושלום. את יפה כל כך, והחיוך שלך ישוב, ואיתו שלנו גם. איך תמיד את למרות הכל, איך תמיד את לעולם. ואת יפה לי בטירוף,
פשוט, אבל ככה זה לאהוב אותך. בך נולדתי, בך אמות, מכל זווית אני שלך. ארצי מולדתי, הלוואי ויהיה פה אחרת, בדרכך את אומרת, קשה לי לאהוב. אנא, אנא בכוח, גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תארנו, תארנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תארנו נורא. אנא, אנא בכוח, גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תארנו, תארנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תארנו נורא. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. תם טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה, תשפ"ו.